כן, אבל אתה צריך להזדרז. אתה יודע שעוד מעט נאחר את הרכבת. תיזהר, אבל תיזהר על מה, תיזהר על מה, באמת, פשוט בלתי אפשרי ככה. הנה, אמרתי לה. אני בדקתי, וזה המקום. אנחנו פשוט נסענו לכל הנכדים שלנו, לכולם הכנו מתנות. אתם צריכים לראות את המתנות, אתם צריכים לראות את המתנות, ולא רק מבחוץ. מבפנים אתם צריכים לראות. גם אתם מחכים לרכבת לקריית גת? גם אנחנו. אנחנו שם נוסעים לנכד שלנו, גד. סבתא נחמקה, היא הכינה את כל המתנות עם המון סודות והפתעות. ואני הכנתי את השירים. אלברט הוא מוזיקאי מכונן. נו, נחמקה. כן, מנגינות קטנות, אבל האומנית האמיתית בינינו היא נחמקה. מכל דבר היא עושה פנינה. אני מתכוון אולי לפתח, נראה להם מה יש בפנים. לפתוח, אלברט! לא, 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 לא. נחמקה, לא צריך לפתוח את כל המתנות, נכון? בואי נבחר מתנה אחת ונפתח רק אותה. גד נסע לקנות בולים במרכבת שבלולים. דיו, דיו, באמקוס בהר, בדרכים ובשבילים התפזרו כל הבולים. בול באמק, בול בהר, בול על גשר בנהר. השירים שבחרנו להביא לנכדים שלנו, כן. זה שירים שבוא נגיד, בואי נודע על האמת, אני לא בטוח שהם היו שומעים אותם אחרת. אני רק תוהה, האם ילדים יודעים מה זה בולים? דניאל הקטן חוט זרק על ענן ובחוט טיפס למעלה ועוד הלאה ועוד הלאה. אלברט, הנה המתנה של מירב. נחם כזאת לא יכולה להיות המתנה של מירב. למה לא? למה לא? למה לא? נו. כי הכלבלב, הכלבלב מהמתנה של מירב הוא ארוך בהרבה מהקופסה הזו. למירב יש כלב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 ל
ארוך שמהראש אם מסתכלים לא רואים את הזנב. זוהי הודעה חשובה לנוסעים המחכים לרכבת לקריית גת. לירות, נחכה! אלברט, מה עשית? אני? אלברט, מה עשיתי? Thank you.